ג'ינגל מטבח! מטבחאות מעל הכל! זה כוסיות, יואו! מי צריך אופי? היא אמרה לי תעביר את המלח, אמרתי למה לא שמעת שמלח זה מסוכן. כאן יש הרבה מאכלים טובים וספיישל, כאן זה בחינם. אם תרצה לדעת מה זה לזה, תסתכל על נוגה ותבין בעצמך. הדס אולי תביני כבר את הרמז, תעזבי את דור במנוחה. בוא למטבח, האופי לא קובע. בוא למטבח, יש כוסיות בשפע. בוא למטבח, מטבח של שבט צהלה. יעל לא מפסיקה לשיר שירים פה. יקל תתקרב המקום הזה לא בשבילך. יני בן מקום בספסלים להכיל ישבן כמו שלך. ותמר דדי, את ילדה קטנה, מקומך הוא לא רק כאן, הוא גם בקייטנה. ושני תעשי טובה ואל תכיני לי עוד עוגה. אני פוצצת די כבר, אין לי מקום, אכלתי המון, מון מון. בוא למטבח, האופי לא קובע. בוא למטבח, יש כוסיות בשפע. בוא למטבח, מטבח של שבט צהלה. בוא למטבח, יק אמרנו לא. בוא למטבח, יק אבל ביקשנו. בוא למטבח, יגמר ברבע. זה המטבח של צהלה. איזה טעים פה שאלה, כולן מלכוסות לאללה. צריך לשטוף כלים יאללה. הכי רזה פה זאת איה, קבלו את הפוני של גאיה. הוא מבריח את שרה, קלינגר לא באמת רע. וגם יאלי במטבח, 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 במטבח. בוא למטבח, האופי לא קובע. בוא למטבח, יש כוסיות בשפע. בוא למטבח, מטבח של שבט צהלה. מקום ראשון מטבחאות לבד.